יש משנה באבות, מאוד מאוד הביא שפר רוח לפני כל אדם שתקווה זה לא שלמה. רמב"ם אומר, כל המידות הטובות שתדיר אדם להיות באמצע, זה להיות קיצוני מצד אחד ולא קיצוני מצד שני. למשל, אדם חייב לתת צדקה, נותן צדקה וחסד, נמצא חיים צדקה וכבוד, לא יבזבז יותר מדי, על כך הוא בעצמו יהיה עני, לא דקה של תורה בצורה כזאת. מצד שני, לא יהיה כדאי, חמצן, ילך באמצע. אז זה אמרו אבותינו, עד חומש, 20% מהרווחים שלו יכול לצאת, יותר לא יותר. נמצא שיש קצבה, ילך באמצע. לא בזבזן יותר מדי, ולא קהילה יותר מדי, אלא באמצע. מעשר עד 25. בכל המידות ככה, לא אדם קיצוני, ילך תמיד שביל זהב, זה באמצע. חוץ מידת הענווה, שאדם יהיה קיצוני ביותר, לא תמיד שפלותו, שהוא שפל. השפלתי זו הגבהתי. אדם שהוא חשוב, נשביל עצמו יותר ויותר מהכל. הגמרא אומרת בחמי, דחפתת. אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, אני חושק בכם. אני אוהב אתכם. אני אחלק לכם גדולה. משפיע עליכם גדולה וכבוד. ואתם משפילים עצמכם לפניי. נתתי גדולה לאברהם. אחרי שנציח את המלכים, כתוב, לעמק שווה הוא עמק המלך. מה זה עמק שווה? ישבו מלכי מזרח ומערב ועשו את אברהם מלך עליהם, מלך מלכים. מה הוא אומר אחר כך? אני אינה אוהב לדבר על אנשים מנוכי עפר ואפר. אתה עפר ואפר? עשית אותך מלך מלכים. אתה עפר ואפר אתה? משה רבנו, רבם של ישראל, מי יהיה כמו משה רבנו? מעדוק המחוד נגיד כמו ש... מה הוא אומר? ואנחנו מה? אנחנו כלום. מה זה אנחנו מה? הוא אומר, כחרגה דיומה. מה זה חרגה דיומה? כשיש ארובה למשל, והשם מזורחת דרך ארובה. דרך ארובה. אתה רואה? כמו איזה עמוד כזה, מרחשים בו כל מיני דברים קטנים. אתה בוא אתה תמשש, אין כלום. היי חרגה דיומה, לא שמה, כלום. זה אמר לך, משה רבינו, אנו לא עפר ולא יפר, כלום. גדול מה שנאמר במשה רבינו, יותר מה שנאמר באברהם. אברהם עפר ויפר, עפר זורעים אותו, מצמיח תבואה, יותר חיים לאדם. אבל זה כלום, לא שני, כלום. נתתי גדולה לדוד, מי היה מצמיח כמו דוד? ודוף הימי והשיגים, לא שומח קדלותם, אם חסים ולא יחלוקו. ואחר כך בסוף אומר, ואנוכי תולעת ולא איש. זה תולעת? תולעת יודעת להרוג באויבים? אנוכי תולעת ולא איש. שכן אני אוהב. לכן אני אוהב את זה. לא בעבודיך, חברים, רק בעבודיך חשק השם בכם. כי אתם המעט מכל העמים. הולך לכם גדולה, אתם מעטים עצמכם לפניי. כמה שיותר גדול, מבית עצמו יותר. וכך אומר פסיקתה, כל מה שעשה חוכמה לראשה, עטרה לראשה, עשתה חוכמה, ענבה עקד לסוגייתה. ושיש חוכמה ירת השם, ושמים בראש עטרה, קטר, ירת השם. עקב ענבה ירת השם. כשמגיע לענבה כבר עבר מזמן את ירת השם. ירשמיים מה לדבר, אבל כבר עבר, הלך בסודן, מדרגות. כמו שגם הגמרא בעובד הזלב דווקא אומרת, יראה ועד ידי טהרה, טהרה ועד ידי קדושה, קדושה ועד ידי חסידות, חסידות ידי רוח הקודש, רוח הקודש ודאר ידי ענבה, הנה מתה ענבה גדולה מכולם. איפה ענבה? היא כמו ענבה. אבל אנחנו עכשיו באנו להתפיד אותו הערב, על הבשלום,
לא רק למד תורה לשמה, הייתה ענבה, מלבשת או ענבה בירת חית, הענבה שלא הייתה של דבר. לא הם, לא הם רבנים גדולים דווקא, מנשים תלמידים שלו, איך הם מתנהגו הענבה. והענבה עדיפה מכולם, גדולה מכולם. כתוב שם, היעד של השם אותי לבשר ענבים. בשר חסידים לא נאמר, בשר ענבים. כשבוא ידעו הנביא, בשר לא תגיעו לב. קודם כל איפה הוא ילך? לחפש את הגאונים ונגד להם? לא, לחפש את הענבים. הם יבשר להם קודם תחילה. תדעו, מחר בא המשיח. יען שלח השם אותי, לבשר ענבים. לבשר חסידים לא נאמר. לבשר רבנים לא נאמר. לבשר ענבים. וזה יש ענבה, זה חייב להיות עם תורה. אדם בלי תורה מה שווה, איזה ענבה יש לו? הוא אין לו כלום, תכן. אז מה אין לו, למה לא יענב? אלא זה גדולתו. גדול בתורה, גדול בחוכמה, גדול בירת שמיים. ומבשתו ענבה. קטע תורה, קטע כהונה, קטע מחמוד, וקטע שפתו עליה אגביהם. אם תורת יהיה ענבה. כך יהיה המנוח. מלא ענבה. ומוטל את עצמו לפני גדולים. חבריו, הם תלמידיו, גם כמתנהג לענבה. איזה כבוד, איזה יחס לתלמידים שלו. כאילו לא היו תלמידים שלו, כאילו היו חברים שלו. זהו ענבה. כאן יש שאלה. ובין יפתס איש שבני אומר, מאוד מאוד הגשר הרוח. קודם כל להבין מה זה רבי לביטס, איזה שם משונה קצת, מה זה לביטס? מה היה טייס? מה היה? מה זה לביטס? לביטס איש יבנה, איש יבנה, משמע חום ורב העם, הוא גדול שבעיר, איש יבנה, זה כל שיש איש יבנה. הוא היה ראש הסנהדרין. כמה יש בסנהדרין? 70 סנהדרין. הוא היה גדול מכולם. והיה איש יבנה, או שסנדרין, כמו שכתוב בגמרא, גבתה סנדרין ליבנה. אבל היה חושב את עצמו קטן מכולם, נלווה לכולם. נביא טס, טס 99. הוא השבעים, אבל הוא היה חושב את עצמו קטן שבכולם, נלווה להם. בשעה שהוא היה גדול מכולם, זה היה רבי נביא טס. מה הוא אומר לנו? נאה דורש ונאה מקיים. מאוד מאוד הביא שפר רוח. הוא מספיק מאוד אחד. תלך באמצע, כמו שאומר הרמב"ם בכל מידות. לא, בזה עד קצה הארון. אפילו יפגעו בך, אפילו יבזו אותך. נפסיק עפר הכל תהיה. העפר הזה, זה כולם דרשים עליו. כולם הולכים עליו. אף פעם לא תקומם העפר הזה. עד מתי תלכו עליי? אחרי לנו פעם איזה הפגנה? עכשיו זה שביתה? לא. נוחם עליו והוא שותק. נפשי כעפה לכל תהיה. לכל. מה זה לכל? לא רק לאנשים גדולים. כלפי אנשים גדולים. כלפי אנשים צעירים לימים. אנשים פשוטים. ואני מתנהג איתם בענבה. כמו חבר שלהם. רבי יונתן אייפשיץ. היה מכיר בגמרא הזאת. גדול מה שנאמר במשה ואהרון יותר מה שנאמר באברהם. אברהם נאמר אנוכי עפר ואפר. יש שם משהו אותו עפר ואפר. אבל הוא אמר אנחנו מה? אנחנו כלום. מה זה כלום? מה זה עפר? אתה יודע שזה עפר. זה גדול מה שנאמר יותר למשל. מה הגדול שיש כאן? מה זה עפר? מה זה כלום? חרגת יומה. מה הבדל? הוא אומר שפעם אחת בא לידו מעשה. הרב הגאון הביא את הנאים שיש בדורו, היה יחיד בדורו. לא היה גאון כמוהו. לא בא כבוסם זה עוד. והם עמד הרבנות בהמבורג, גרמניה. היו שלושה קהילות. אתונה, המבורג וינצבג. אלה שלושה עיירות, סמוכות זו לזו. כשבחרים רב, הוא רב עשר שלושתם. היו אומרים, כי בחר השם בציון, אבל איבה למושב לו, איבה אל השלושה האלה. ארטונה, וינצבג, המבורג. ונהיה בחירות. היו הרבה מעמדים, היו כמה גאונים.
כתובה דור דור דעה. ואחד המעמדים היה רבי יותר רבשית. ואחר כך נבחה פי אחד. הוא נבחה להיות הרבה הראשי של המבורג. הוא היה באותו הזמן בפרק. היה מגיד משרית בפרק. שחול יודיע לו שיבוא. לקראת חג הסוכות, חתמים נוראים. טוב, באותו הזמן אתם יודעים תחבורה, לא כמו עכשיו, יש מטוס. בבוקר אתה פה, בלילה אתה כבר מניו יורק. זה לא ככה. יהיו כל מיני רכיבות, אנטיקה. ככה רכיבות. ארטיזכים. נשאים ברכבת, ויורד אחד מקום פריוני, צריך לחליף את הרכבת. ועוד רכבת מרכבת, ורכבת מרכבת, מכבילים די מדי ועברים, עד שמגיע למקומו. ככה יהיה בזה הזמן, לא יש לו תחבורה כמו מן אדם. והרב היה צריך לנסוע להמבורג, לקבל את המסע שלו. זה הימים קרובים לימים נוראים. והוא נוסע, מקום למקום. עד שתבוא הרכבת השנייה צריך לחכות. ויהיה עוד שבעת אלפים אחרים. עד שתבוא הרכבת, עוד פעם, מגיעה למקום אחר, ועוד נחכה עוד שבעת אלפים אחרים. בקסור, קשה מאוד. אחר כך, בעשרת ימים תשובה, הגיעה לעיירה אחת. עיירה קטנה, של יהודים. אבל עליה נהיה מרחק, משם להמבורג. לא הספיק להגיע בימים הכיפורים להמבורג. טוב, אמר לי, פה ישבות, עשית יום הכיפורים, אחר כך יסעה. אחרי הכיפורים אני אסע להמבורג. שבת שמה, ערב יום הכיפורים, לקחת המחזור, הולכים פעילים מנחה, מנחה יש שמה בדוי הארוך, על חית, על חית, על חית. לקחת את המחזור, להכניס פעילי מנחה. בזמן שעמד על ידו, איש אחד וכן, קשיש אחד. וזה קשיש, ילידו מקום, מדבר גרמנית צהר. הוא קורא פסוק אחד, אחרי שעתנו לפניך באונס, מתרגם את זה בגרמנית. זה התרגום שלו בגרמנית. הרב מבין גרמנית. הוא שומע שהוא מתרגם את זה, ומוכים בדמעות שלי. אחרי שעתנו לפניך ברצון, אחרי שעתנו לפניך בחוזק יד, מוכים בדמעות שלי. הרב נקרא התפילה שלו לדובו. הפעם לא התפילה כזאת. כשהגיע לסי, כשהגיע בסוף, בסוף התפילה, אלוהי, אשר לא נוצרתי, איני כדאי. אשר נוצרתי, כאילו לא נוצרתי. עפר אני בחיי, כאן מחמר וביטתי. הרי לי לפניך, השם אלוהי, ככנים אני ושם וכנימה. ובוכי ובוכי, נחל דמעה. והרב תחילקות אחד את זה. תפילה כזאת, בהתלהבות כזאת, ברגש כזה, לא היה. גמרו את התפילה, שמע שהרגיש חכמת האדם תאיר פניו, שזה איש חכום. אמרו, אדוני הרב, איפה אתה רוצה לשבת מחר? אמר, איפה שיושב הזקן הזה, תושיב אותי על ידו. אני מאוד פעתי מהתפילה שלו, אני רוצה גם כן להיות יחד בקיצתו. טוב, בבקשה, תכנו של האדם לכבודו, תושיב אותו על ידו. בלילה הגיעו לכיפור. במנחה עליהם זה מתחנת, מתחנת קרובה של רק הכיפורים. אבל יום הכיפורים עצמו, הכיפורים קדוש לדוקנו. איזו הערה, איזו השתפחות יש ביום הכיפורים. התחיל הרב לבכות, יחד איתו. זה קורה את התפילת הערבית, כל התפילה. איזה בחיות, איזה דמעות. והרב מוכה יחד איתו. גמרו ספר הערבית. אמרנו, בוקר שחרית. שחרית, הערה של היום, או יותר חזקה. וזה, כל הספרה של דו בחיות. והרב יושב על ידו ובוכה. גמרו ספר שחרית. כמו שאמרתי, כשתגיע, אשר לא נוצרתי, איני כדאי. הוא אומר את זה בעברית, בשנה קודש, רק המתרגם את זה בגרמנית. שניים בקרא ואחת תרגום. קורא את זה, רק המתרגמת. הוא מוכי בדמעות של איש. הרב מזעזע מהתפילה שלו. גמרו לספר ישרית. מה עשים אחר כך? ספר תורה. עושים ספר תורה, צריכים לקרוא. הגבאי של בית הכנסת, נזמין כהן, לא היינו נוהגים למכור את העליות, נזמין כהן, אחר כך נזמין לוי,
שלישי, רעי, בא אצל הישיש הזה, הזקן הזה, ומין אותו רגעי, שיעלה, חמישי, רגעי חמישי, חמישי, הכי שישי, אישה עולים ביום הכפורים, ומין אותו חמישי, סמוך, קוראים את זה אצלנו. מחבוד, נחילב, למה זה מותר חמישי? לפניו זה שעלה רביעי, לא דבר, לא דומה לחכמתו. לפניו זה שלישי. זה לא תלו עלייה מכובדת שלישי, לא חמישי. לא רק שלא עלה, עמד ככה על הגלב, מסתכל בגבי, וכף רגלו ועד קודקודו, כאילו לא ראו. פתח את הפה שלו, איזה פה. מי יסיים אותך גבי? הדיוט שכמוך, טיפש שכמוך. מה אתה מסביר לי חמישי? זה שלא הגיע לקרסונאית, אתה לא רביעי. זה שלא הגיע לכלום, אתה לא שלישי. מי אתה נושא חמישי? טיפש, נבל, הדיוט. לא, פתח את הפה שלו, לא אנשים. בספר תורה פתוח, אנשים מחכים שיעלה משהו. כמובן, זה מסכן הגבי, לא הגיב. לא ישיב לו, לא חפש מישהו אחר, תערות להם כפורים חמישי, זה לא דבר נורא. אני אמרה מישהו אחר חמישי, וזה כל הזמן רוצים. גם משהו שקוראים בתורה, זה טיפש, זה אידיוט, ולא לבינו פתח שהוא לא יכול לדבר, קוראים בתורה. כולו מזעזע. פקעו בצפון נפשו, נצאו לחמישי. הכה עשו הפסקה. בשחרית המוסף, עשו מעט הפסקה. אצל האשכנזים, אתם יודעים, החזן מסתסל בגרונו, עולה עליות ומסולמות עולה. כן, צריך קצת לנוע. בין שחרית המוסף, רווח תסכים, הוא בן עדר, הוא בן עדר. עשו מעט הפסקה, 5 דקות. נציל את ההפסקה הזאת, הרב. יהודו זה משתורים. זה הבני אדם. שעכשיו אמר, הרי אני כחנים מלא ושם וכנים מה. עפר אני בחיי, כמחמל מיטתי, איזה דמעות. כשהשתתו בחמישי, נלקח הנלקח. לא, אני לא יכול להבין את זה. כן, אמר לו, תשלח לי, אני רוצה לשאול אותך. ואני הפסקה, תחיל אמר לו, שאול אותך. מה זה? מה עשה לך מסכן הגבי הזה? אני לא זוכר חמישי. למה נלקחת כל כך? אני לא, אתה, ברוך השם, עכשיו אמרת, בפיך. הרי אני כחילים עליהם ושאול כלומה. למה ככה פעת פיך על הגבי הזה לפי חוק? סלח לי אדוני אומר לו, מה אתה שואל שאלה כזאת? אם אני אמרתי, עפר אני בחיי, למי אני אמרתי? לקדוש ברוך הוא אמרתי. אלוהי, אשר לא נוסעתי איני כדאי, עפר אני בחיי. לפני הקדוש ברוך הוא, אני כלום, אני אפס, אני עפר, ודאי, אני כלום. לפני הגבי הדיוט הזה, תפש את זה, זה אלו שנוגע לכנס אולי, מי הוא מה, תפש את זה. מי זה, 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 עוד פעם, יאללה, תחיל עוד פעם. עוד פעם, חוזר בניעוד. הרב, חייך. אבל עכשיו אני מביא דברי הגמרא. גדול מה שנאמר למשה רבינו יותר מאברהם. אברהם מבין, לא כחס בשלום, אברהם מבין, דומה לאיש הזה. אבל מה שנאמר בפסוק. מה נאמר בפסוק? ואבא לדבר עם השם, ונראה, הוא ארתי לדבר עם השם, מלכי עפר ואפר. וזה חכמה, לפני הקדוש ברוך הוא להיות עפר ואפר, זה כלום, מה? זה הקדוש ברוך הוא, מי אנחנו? אבל, משה רבינו מדבר על תלמידים שלו, ואילנו על משה ועל אהרון, והוא מפייס אותם. אנחנו מה כתלינו עלינו? אנחנו כלום. דבר עם תלמידיו, בני משה רבינו, אפילו עד הבית יענו. מי לבד אותם תורה? משה רבינו. והוא משפיל את עצמו לפניהם. מכניע עצמו לפני חבריו. זה החוכמה. זה ענבה. לא יודע שהשגיע עכשיו לפני הקדוש ברוך הוא. כבודו מלא עונה משתבח שמו. מה אנחנו מוכנים לפני הקדוש ברוך הוא? תכרה שפני אש. מה אנחנו? אבל החדוש שהאדם מקבל ענבה שמתנהג מחבריו בענבה. ותלמידה מתנהג מענבה. זה חדוש. זה באמת ענבה אמיתית. לכן גדול מה שנאמר במשה יותר מה שנאמר באברהם. וזה המנוח. עם תלמידיו, עם חבריו, נפשי כעפר לכל תהיה. לכל תהיה. לא כשנגיד רבותיו,
ונגד גדולי העולם. לגבי חבריו, לגבי תלמידיו, היה חושב שהוא קטן שבכולם. זה מה שהיה עושה, ובדיביטס, מאוד מאוד דבי שפר רוח. זאת אומרת, קטן שבסנדרין. הוא ראש הסנדרין, הוא נשיא שלהם. והוא היה עצמו שהוא קטן שבהם. זו מענבה אמיתית. אתמול אני מדבר בדעה הזאת, מדבר בדרגה כל כך חשובה מאוד. והיא חיים גם בשבילו, גם לטובתו של האדם. האדם שנפגע בכל דבר, חייב לחיים. הרתחנים, חייהם אינם חיים. אבל מאיפה בא הרתיחה, מאיפה בא הכעס? כשאתה מחשיב את עצמו. מה? מי זה לפניי? אבל כשהוא מכניע את עצמו, רואה את עצמו קטן, הוא לא ייפגע. יקבל את הכל בשלווה, בנחת, בשובה ונחת ובשעון. זה סגולה גם כן הלכות ימים. הרוגיה זה כעס, היא תולדה של הגאווה. אדם שהוא גאה, הכל דבר קטן הוא נפגע. אני איש חשוב, למה עשו לי כך? למה כך? אז זה חייב לחיים. זה רתחן, יהיה כעסן, יהיה כבדן. זה חייב לחיים. אדם שהוא רגוע, אף פעם לא נפגע. ואת עצמו תמיד, שלב, שקט, שענן. זה יחיה להרבה לבים. יש פסוק באיוב. אדם ילוד אישה, קצר ימים ושבע רוגז. למה הוא הולך בקצור ימים? אני שבע רוגז. האדם שהוא מתרגז, זה מקצר את החיים שלו. הלב של האדם פועם בדבו. הוא יוצא לו את החיים. בלעדי הלב, האדם לא יכול להיות. אם הלב שלו רגוע, אז יהיה הליך ימים. האדם שהוא כועס, חסן, כל רגע מקציף את הלב. נותן לו לא עובד באופן נורמלי. מקפיץ אותו, פעם עלי, פעם יורד. זה לא יהיה חיים שלו. זה שבחתי ימה בעזבנו. לפעם אחת, חפץ חיים. ויסעים מאים, רדים, ענב השלום, היה גאון והיה ענב. ברדים, המדרכות היו צרות. לא כל כך רחבות. והיה הולך, הרב. לעמתו, הוא רואה שלעמתו בא ומופיע איזה גנרל אחד ושני פקידים שלו גבוהים הולכים אחד מהנו, אחד מסמדו כמו שאמרתי, עמד לך צרה לא יכלו ארבעה להיות שם אז ירד חפץ חיים מעמד לך ותקים ידך בכביש אז הם 90 שנה זכר שלא כולו לבן הפך לבן טהור הוא חלק שואג, גנרל נפגע, למה זה הזקן, פנה לי את המקום? באסלו אומר לו, סלח לי, למה הראת מה מדרכה בשבילי? מה אני, דוב? אריה, שפחת ממני? מה עשית? סלח לי אדוני, שאתה דוב או אריה? אני כאן תרקי, כל אדם שבא להם אותי ואין מקום במדרכה, אני יורד. אפילו מי את האדם פשוט כך שעושה. ככה זה אתה, בשביל זה אתה מעריך ימים, בשביל אתה זוכר מעריך ימים, אתה שווה, שקט שענה, מותר עצמך לפני כולם, בשביל זה אתה מעריך ימים. וכמה שנים אדוני הרב, אבל אנחנו 90, זה לא פלא, תהיה עוד 95, אתה יכול להחיות אפילו 100 אפילו. זה לטובתו של האדם, אני אגיד עצמו בענבה, לא יחשב את עצמו, הוא מדבר גבוהה גבוהה, אחרי את עצמו מורה מעם, פשוט, בתוך אבי אנכי נשארת. אני מדבר כמו אני כמו כולם, זה מתנסיע בני ענן. תרגעו בי, נותן את זה כעבר דרעם, מה זה אכפת? לא מרגיש את עצמו פגוע. שערב, שקט, שענן, זה חכמת חיים של האדם. יזכיר לאנך ימין, לא יהיה לך עצמו שלום חסי ימיו. היה ככה, היה מנוח לענבה שלו. אהבה שאהב את המילה. מוסר את עצמו לתתם את החכמה שלו. היה לו תפיסה מהירה, גאונות, צכר גאוני. היה מסביר להם כל דבר ודבר, הוא מעריך, הוא מסביר עוד פעם ועוד פעם, שלא יבין שיכול עוד פעם להבין. הכל בסבלנות יתרה. ברגיעה,
גופה מופתי. ומי נלמד? וכן נעשה. ורקי ואורו נראה אור. מרצון. שערי שמי מרומים, מתפלל לפני קדוש ברוך הוא, לפני כסי הכבוד. שמר די לצרותינו. ויהיה משפחתו היקרה על בינו אהובו. ובידי משה משלו וחיהו. שערי שמים ושנים, בטוב הנעמים. יעלה מעלה מעלה. עורך התורה, ואת השם תאורה, וגאון התפארת, וחודש הזה יזכיר ויצליח, ויחוץ ואני יותר חוצה. נתפלא גם על כל הקלה כבר שתהיה סבור לכבודו, ונרשום שלא נראה שום צער, ונראה כולם נלך בדרך בדרך בשערים, ונרחים מבינת לבשה יהודה ישראל שכון לבטח, נזכיר לגבודה שנאמה, מי יתם יציון שחק ישראל, ושוב בדברי שבועות עמו, נגיד עקוב ישראל, אמן ואמן, בעיני בקשה אומר, תחזור כל שבועות.